שלום לכם, שיעור נוסף על המצפן. בהמשך לשיעור הקודם, הייתי רוצה להסביר דבר אחד. למה שבכלל נמצא את הברינג שלנו, נמצא את איזה מלוז ולפי ללכת איזה לכיוון מסוים? מדוע אנחנו צריכים את זה? נגיד אין לנו מפה ויש לנו רק את ה... אנחנו מצאנו את הברינג של המקום, מצאנו, כמו שסיפרנו, היה לנו עץ פה בשיעור קודם, והגענו אליו ואנחנו משאירים הלאה בקו ישר. למשל, בוא נאמר מקרה כזה שיש לכם מחלטת פה את האוטו, אוקיי? אם אתם תלכו כל הזמן, אתם תחשבו שאתם כל הזמן הולכים בקו ישר, הבעיה היא שאנחנו... לא הולכים בקו ישר. אנחנו רק מדמיינים לעצמנו שאנחנו הולכים בקו ישר. אז אם נלך נקודה, בוא נאמר שהרכב שלנו פה, והעץ, ואנחנו ממשיכים הלאה לכיוון מקום מסוים שאנחנו חושבים שאנחנו הולכים להגיע אליו, לאט לאט לאט, בהתחלה אולי הוא נלך באמת ישר, אבל אחר כך אנחנו כבר נסתה. אז אם אנחנו לוקחים את המצפן, ואנחנו, בוא נאמר שאנחנו בברינג, עד 40 או משהו כזה, ואנחנו הולכים כל הזמן לפיו, ואנחנו מגיעים לעץ, לדוגמה, שנמצא במרחק, ומהעץ אנחנו ממשיכים עוד פעם, אז אנחנו כל הזמן, אנחנו נדע בבירור שאנחנו לא סוטים מהדרך. והסיבה, כמו שהסברנו, שעושים את זה לכיוון העץ, ש... הרי אתה לא רוצה להסתכל כל הזמן על המפה, אז ברגע שיש לנו על הקומפ, על המצפן, אז ברגע שאנחנו רואים את העץ, אנחנו יודעים שהוא במעלות, נגיד במעלה 40, אנחנו יודעים להגיע אליו, ומשם אנחנו נוכל לקחת עוד פעם את האזימות, את המעלות, ולהמשיך משם הלאה בקו ישר שאנחנו רוצים להגיע אליו. בוא נאמר מצב כזה שאנחנו מגיעים למקום מסוים, ויש לנו אגם מאוד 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 גדול. מה אנחנו עושים? איך אנחנו בכלל, אנחנו... ממשיכים בקו ישר, הרי אנחנו צריכים לעקוף את האגם, או אגם, או יער חושה מאוד ענקית, ולהגיע ולהמשיך בקו ישר. מה אנחנו עושים? בוא נאמר שאנחנו ב... בוא נסתכל מה... אנחנו באזימות 0. זה האזימות שבחרנו בו. הגענו לפה. ויש לנו שני צדדים שאפשר ללכת אליהם, או לשמאל ולעקוף וללכת בקו הזה, או בצד ימין. בוא נאמר שאנחנו הולכים צד ימין. בצד ימין שלנו, אם אנחנו הולכים את האזימות, זה יהיה לנו, אזימות 90, ב-90 מעלות, בקו הזה, למקום שאנחנו נמצאים בו. אז אנחנו נלך ב-90 מעלות ימינה. אחר כך אנחנו ניקח את אותו אזימות שהיה לנו לפני, בוא נאמר 0 מעלות, ואז לחזור, וכמובן שנספור גם את מספר הצעדים שאנחנו הלכנו, נגיע לפה בקו ישר, כמובן נעשה את ההפך מ 90 מעלות, כמו שאתם רואים, 280, 270, ואנחנו נחזור לכיוון הזה פה, ואנחנו נמשיך עוד פעם באזימות של 0 מעלות. אז זה מה שאנחנו עושים כדי לעבור אגם או משהו כזה, וככה נוכל לדעת שאנחנו כל הזמן הולכים במעלה 0 כל הדרך. אז זה די פשוט. עכשיו, בוא נאמר, אנחנו לוקחים את המצפן. קודם כל, בוא נאמר שיש לנו מפה איתנו, והמפה, יש לנו את המפה. קודם כל, אנחנו צריכים לדעת איך באיזה כיוון נסתכל על המפה. הרי המפה כל הזמן, הקטע הזה, הוא צפון, מזרח, דרום, מערב. אני מצטער שקוראים מערב. מערב, אוקיי?
מערב. אז כדי, אם אנחנו הולכים בדרך, ויש לנו את המצפן איתנו, המצפן כל הזמן יראה לנו את הצפון. זאת אומרת, נדע שאיך אנחנו מסתכלים במפה, אנחנו נדע שצריך לשנות את המפה שלנו לכיוון הזה, שזה הקטע של הצפון, וזה הקטע של, של המערב, ואנחנו צריכים לדעת איך אנחנו נמצאים בסביבה, איך אנחנו נוכל למקם את המפה שלנו. ואז אני מצטער שאין לי באמת מפה, כיוון שאני לא מי יודע מה, זה רק שיעורים בצורה כזאת שבאופן כללי, שתדעו טיפה על המצפן, ולא, אין לי מפה, מצטער חבר'ה. אז ככה, אז זה איך אנחנו בעצם מוצאים את, את הדרך, כאילו את איפה הצפון. ואז אם אנחנו נוכל לה באמת, ניקח את המפה ונסתכל על ה... אנחנו רוצים לדעת איך אנחנו נמצאים, אנחנו נוכל להבין בידה מסוימת איך אנחנו נמצאים במפה. למשל, אם בצד צפון יש לנו ערים, לדוגמה, אז אנחנו נדע שבצד יש בצד השני את הצד הדרומי ואת ה... ואז נוכל בעצם למקם את עצמנו בסביבה מסוימת, לפי המפה, לפי הדברים שיש לנו בסביבה. ולכן זה מאוד מאוד חשוב לדעת איך למקם את המפה. בוא נאמר שעכשיו אנחנו רוצים, יש לנו את המפה, זאת המפה. מצטער חבר'ה, אבל זאת המפה שלנו. באופן כללי, כמו שהסברנו במפה, יש לנו ריבועים. כל ריבוע הוא קילומטר, ריבוע. אנחנו רוצים, וכמובן, ככל שהמפה תהיה 1:10,000, אז הריבוע יותר גדול. ככל שיהיה 1:150,000, אז הגיבוע 250,000, אז הגיבוע יהיה קטן ויהיה בו פחות פרטים. אנחנו רוצים עכשיו למצוא את ה... זאת, בוא נגיד שאנחנו נמצאים פה. אוקיי? אנחנו נמצאים במרכז, במרכז שמוכר את השוקולד הכי טעים. ואנחנו רוצים להגיע למרכז שמוכר את החלווה הכי טעים. איך אנחנו בעצם מוצאים את ה... ואנחנו הולכים ללכת ברגל, כיוון שאכלנו מדי הרבה שוקולד, ועד שנגיע לשם אנחנו נהיה רעבים, ואנחנו לא רוצים לקחת את המכונית או איזה כביש וללכת, אנחנו רוצים לעשות דרך היער או משהו כזה. אז מה אנחנו עושים? כדי למצוא את האזימות, איך אנחנו מוצאים? קודם כל, במפה, יש לנו את הקווי אורך ולונגיטוד וקווי רוחב. אוקיי? בתוך המצפן, כמו שהסברנו, יש את הבזל שמסתובב, ואם תשימו לב שבתוך המצפן המעולל שלנו יש לנו קווים. אתם רואים? גם את החץ יש לנו את הקווים. דבר ראשון, אנחנו צריכים לקחת את הקווים שלנו, אוקיי? זאת ה... זה המקום שאנחנו רוצים להגיע אליו, וזה המקום שאנחנו רוצים, אנחנו פה, או פה, זה לא משנה אם אנחנו עושים את זה פה, בצורה כזאת או בצורה כזאת, זה באמת לא משנה. אנחנו ניקח את המצפן, ותראו את הקווים, כיוון שזה מסתובב, זה המסעת סוף את זה ביד אחת, וזה די קשה. אתם תיקחו את זה, אתם רואים את זה בצורה כזאת, ועד שהקווים הקווים שבתוך המצפן, שקוראים להם the meridian line, שזה קווי האורך, הם יהיו בדיוק כמו הקווים שציירנו במפה, אוקיי? כמו שיש במפה. אוקיי? אתם תסתכלו. אתם רואים הקווים בדיוק.
אני רוצה, זה מחברת, או לא משהו לזה, ואז אתם מסתכלים לכיוון הדרך של הליכה, אתם רואים, זה החץ שלנו, החץ הנחמד שלנו, זה כל הזמן שהסברנו על המצפן, תולכים מפה ופה, מפה לפה, אז האזימות שלנו, אוקיי? אה, גוד, אני מצטער, בוא נאמר משהו כזה, אוקיי? אם מסתכל ישר על המפה, אנחנו נמצאים באזימות של 320, אוקיי? אנחנו באזימות של 320, במעלה 320. אז ככה מצאנו את האזימות של 320, ואיך יוצאים, נגיד עכשיו, כשמצאנו את המפה, את הדרך, גם הפעם אתם יכולים לראות מה כמה זמן זה, בגלל שאתם יודעים לכל ריבוע או קילומטר, וכל סורי מצטער, מדבר על המפה, אז כל מילימטר יהיה לנו 50, כל מילימטר יהיה לנו 50 מטר, ולפי המילימטרים שאתם יכולים לדעת במצפן, לפי הסרגל שלנו, נוכל לדעת בכמה מדובר. ועכשיו, כמו שאנחנו נמצאים במפעל השוקולד, כמו שאמרתי, השוקולד, מפעל השוקולד הכי טעים שיש, אוקיי? וכדי למצוא, אני פשוט עומד, ואני זז, מחכה, מצטער, זה הטלפון שלי, אני חושב, משגע את ה... שם את המחט בתוך הרימת השחת, כמו שאתם רואים. זאת אומרת שזה הולך לכיוון הזה. אנחנו צריכים, במפעל השוקולד, אני פוסע ואז אני מוצא איזה חתיכת עץ במרחק, ואני מדבר פה על הכפפות שלי, ומשם אני ממשיך הלאה בקו ישר עד שאני מגיע למפעל החלווה הכי טוב שיש בעולם. טוב, אני מקווה מאוד שנהניתם מהשיעור, ונשתמע בשיעור הבא. אם יש לכם שאלות, אשמח לענות. רק אל תשאלו אותי למה אין לי מפה. שכחתי להביא אותה היום. אוקיי, מה עוד? לא, עד פה היום. תודה רבה.